שקט יחסי, אבל הדרך לפתרון משבר קשה וארוכה. נעים אלא בתיהול האווירה כדי לסייע להצלחת הפסגה. בירושלים טרם התקבלה הזמנה רשמית לפסגה, אך גורמים בכירים בלשכת ראש הממשלה אומרים כי אם... זה מכבים, ואחרי זה זה אגדה. אני כזאת שאתה רואה איתם. מה זה? נסקנו. והשני ימינה או שמאלה? והשני ימינה עוד פעם. איזה יופי פה. כדאי לכם לראות, הבאנו איזה קלטת לכמה דקות. לא, אנחנו מוכרחים כבר חושב. אבל 5 דקות לראות. יש עוד סרון, כן. יואו, זה קודם היה דלוק. כנסי. שלום. עזבתי, עזבתי. הלאה. תראה. מה העניינים? או, אתה מה, אתה מצא את המתי דקות? מה שלומך? הבית שלנו? זאת הילדים. זאת אור. זאת אור. רגע, איפה הקטנה? אתם רוצים לראות את אמא שלי בחוץ? זאת טוב, זאת הגדולה. זאת עכשיו שהיא הגדולה, איזה סיגר. ספר אני אומר. וזה הבחור הקטן. זה גיא. יואו, איך הוא דומה לך שאתה היית נראה. היי, שלום. אבל כמה חודשים פחות, עוד כמה היא שנה עכשיו? יואו, תכיר את החברה שלה. אני גידלתי אותה, אני הייתי בפסיק על הקבוע. יואו, הנה קובי. מה נשמע קובי? יש לי תמונה שאתה שם גולש, זוכר ב... הצלחנו, לא ראיתי את הקוראים לנו. לא, פחות יותר, והיא לא הייתי בטוח. אז עוד כמה דקות וניסה. לא כדאי לכם, הבאתי קלטת שרואים עוד איך ילדה. הוא אומר שהוא קלטת שרואים אותי ילדה. משהו. שרואים אותי ילדה. יאן, חייבת לראות, קובי. כן. לא יודעת, איפה שאתה קלטת? תרצה לראות את זה. הוא אומר שיש קלטת שיש לנו ילדה. נביא וידאו עכשיו. אבל הם רוצים לנסוע. אז עוד כמה דקות. דקה ודקות וניסה. 5 דקות. כן. אז זהו, הנה. כן, בסדר, אני רואה ש... כן, לא משנה, אבל יותר טוב מכלום. אז איזה קלטת? מה, זאת אומרת, אני אצלם על הסדר? אז זה לשמור. רק אם... בסך הכל? בכל מקומות שצריך. כן, בחייו זה... גם וגם. יותר מזה, גם עכשיו... גם וגם. אם אנחנו נראה זמן, ניסו לא להפר את הריבונות. רגע, יש לי קרה, אמרתי לא. לא צריך לדבר את המקום למה, או שזה... שמוליק, מתי? מתי היום הולדת שלך, שמוליק? אני אשים לך את זה. כן, כן, זה הוא יכול כבר לשים גם. שמוליק. כי אני יודע שאני בדיוק 10 שנים לדורך. אז יותר. בואו תראו את אבא שלי. שמוליק, מתי היום הולדת שלך? 53. אני בת 43. זה. אתה 43? מתי היום הולדת שלך? אז שער, עד 25, נעשה לך יום הולדת. יש משהו יפה, זה בזכות שלנו. תעשה. קובי, אתה יודע שיש לך בן דוד שקוראים לו עמרם לדוגמה בירושלים, ביעקב? כן, אתה יודע מה, חלק יש לך שאלה.
נעלבה. את נעלבה, תראה חיליק. נעלבה פה. הנה אתה. שם שרלט.